פה מלא מלא רגדלים, צוות של עוד 20 ילדים בערך. עכשיו אנחנו מצלמים עם ריצ'י שבא במיוחד לקליפ מג'מייקה. ממש מתרגש. החיוך שלי לבשתי ויצאתי קצת לבלות. יש כוח שהוא מהשגרה, כל דבר אליי שבה ידעתי ששווה לחכות. כולם איבדו את זה, קיבלו את זה, עושים פה בלגן, כולם מוקדים את זה, יודעים את זה, הקצב מסוכן. כולם דיברו על זה, דיברו על זה, לפני שזה נגמר שידברו על זה, דברו על זה כאילו אין מחר. מי לא שמע את הבשורה שבסוף תשמע go 1 and 2 3 4 5 and 6 7 8 1 and 2 3 and 4 slide 7 8 1 2 3 4 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8